יוסלה, אתה חושב שאתה הבן אדם הראשון שהולך לחופה שלו ולא בטוח לגבי הזיווג שלו? בוא אני אגלה לך סוד. אין בן אדם אחד בהיסטוריה שהלך לחתונה שלו והיה בטוח שהקלה שלו היא האישה הכי טובה בעולם. תמיד יש חששות ופחדים ודמיון נס. אולי הייתי יכול למצוא משהו יותר טוב, אולי היא לא מתאימה בשבילי. תמיד יש מחשבות. ומי שאומר לך משהו אחר, הוא משקר. אמת? ברור. אתה מיוחד בהרבה דברים, אבל אתה לא מיוחד בזה, יוסלה. אל תחשוב שאתה הבן אדם היחיד בעולם שמתעוררות בו מחשבות כאלה. אבל זה יעבור, הכל יהיה בסדר, ואתם תתחתנו, ואתה תגלה איזה מתנה קיבלת. מה אתה חושב שכשאני ואמא היינו מאורסים, לא היו לי גם מחשבות כאלה? היו לי כל מיני מחשבות. אני נגיד, ידעתי שההורים של אמא, שזייד וסבתא, הם לא מתלהבים ממני בכלל. אני אגיד לך יותר מזה, גם אמא בעצמה לא הייתה בטוחה. ואני חשבתי לעצמי, מה אני אחיה ככה עכשיו כל החיים? אבל מה, הקודש ברוך הוא עוזר. והנה, עברו 25 שנה. מי היה מאמין? I'm not attracted to her. I'm not attracted to her. What are you talking about? תפסיק לדבר שטויות. למשך? איפה למדת את הביטוי הזה בכלל? All right. Where did you hear that word? Young man, where did you hear that word? אתה יודע, יוסה, למה שחילוינים קוראים משיכה, אתה יודע כמה זמן זה מחזיק? אפילו לא שבוע. תאמין לי. משיכה. זה משהו שנבנה בקשר בין איש לאישה. זה לא איזה משהו שמרחף באוויר. כל השאר זה דמיון. אז אתה תסמוך עליי והכל יהיה בסדר.